עומד לעשות את הערב דבר טיפשי, אבל נועז. ברשותכם, אם מישהו רוצה, אני אפנה אליו, ואני אשאל, והוא יכול להגיד את דעתו. מה דעתו על המופע הערב, לטוב או לרע? יתקיים פה דיון ציבורי. נהניתי מאוד מהערב, צחקתי מכל הלב, אתה מוכשר, והיה כיף איתכם. אם מישהו יהרוס, אני יהרוג אותו. אני רוצה להגיד לגבי המופע שמאוד נהניתי, אפילו שחלק מהבדיחות כבר הכרנו ואנחנו שומעים אותם פעם שנייה או פעם שלישי. זה המופע היחיד שלא היו כללות ורק נבולי פה, ואני באופן אישי מאוד נהניתי. שלום, לי קוראים רוני. ראיתי את המופע שלך. רמה נמוכה מאוד, גרועה ביותר, סחורה שכבר מכרת מזמן. כדאי שתשמע את זה פעם. חומר ירוד. באמת, כדאי שתשפר את זה. חבל שדודו טופז, עם הרייטינג הגדול במדינה, מספר חומר כזה על הבמה. ואני שמח שהייתה לי הזדמנות לומר לך את זה. באמת. ואתה כנראה יודע מי אני. עכשיו אני אספר לכם מי. באתי לראות את זה. אתם יודעים מי הוא? לא. אני אספר לכם, לא, זה מעניין. הבחור הוא קוסם שניסה להתקבל לתוכנית שלי ולא קיבלתי אותו. הכי טוב בתוכנית שלך, אורן הקטן מהטלפון. נכון. אז אתה משקר עכשיו, כי הייתי הכי טוב בתוכנית שלך, אז תזכור את זה. כן, כן קיבלת. לא, זה מעניין. אל תשקר במיקרופון ותגידו קוסם, אני לא קוסם. חפש לנגיח אותו. אין לי קשר לזה, קבל את זה. כן, קיבלת אותי. אתה אבא של אורן הקטן. קבל את זה, קבל את זה. טוב,